קרוליין גליק, שלום. שלום, שלום. עיתונאית, פובליציסטית, ושאלה ראשונה, אמרתי עיתונאית, והייתה מיני שערה, למה עזבת את ישראל היום? פוטרתי על רקע פוליטי. על רקע פוליטי חד משמעית? חד משמעית. כי אנחנו שמענו תגובות לעניין הזה, לטענה הזאת, שאמרו שמבחינת המשכורת, המשכורת הייתה גבוהה, ורצו לקצץ מה שנקרא ייעול. האמת היא שהם אף פעם לא ביקשו לקצץ את המשכורת שלי, וחוץ מזה זה משכורת שאני הרווחתי מאז 2015, אז זה לא, כאילו, אם הייתה להם בעיה, הם לא אמרו לנו את זה, הם לא אמרו לי את זה. אז מה הכוונה, הדחה או פיתורים פוליטיים? לאיזה כיוון העיתון הזה הולך מבחינתך? תראה, אני לא קראתי אותו בשבועות האחרונים, אבל זה לא סוד שהיה מאבק לגבי הקו המערכתי של העיתון, אחרי שהוקמה הממשלה הזאת, ממשלת בנט גנץ, אחים המוסלמים ולפיד, אז היה באמת, הייתה מעין סקיזופרניה בתוך המערכת, איפה אנחנו, אנחנו עיתון אופוזיציוני, אנחנו עיתון עם השלטון החדש, ובסוף השלטון החדש ניצח, ובועז ביסמוט עכשיו עומד להיות חבר כנסת של הליכוד, ואני אני פוטרתי לאחר מכן, כעבור כמה חודשים, על ידי האורך החדש, עומר לחמנוביץ', שהוא בן אדם הרבה יותר מזוהה עם, עם השמאל. כי מה? כי לפני כן זה היה באמת ביביטון, כמו שאהבו להגיד? זה לא ביביטון, יותר מאשר שהנוניטון הוא של השמאל, ומעריב הוא של השמאל, וכו' וכו'. אז זה פשוט עיתון ציוני מאוד, שכן, יותר מזוהה עם הקו של, של הליכוד. עכשיו את היית בפוליטיקה לרגע, טעמת, היית ברשימה עם בנט, שעכשיו את מדברת גם נגדו. קודם כל, מה, קודם כל, מה, זה לא מעכשיו. קודם כל, מה למד מהחוויה הזאת? קודם כל, אני למדתי שעצמי, כן, שפוליטיקה ועיתונות זה שני דברים שונים, והם שניהם ראויים מאוד. אני מאוד אהבתי כש רצתי לכנסת עם הימין החדש את החוויה הזאת של לדבר עם מצביעים, שאתה יודע, כשאתה כותב או מופיע או מה שלא יהיה, אז אתה מדבר בשם עצמך, ואתה, ומי ש, מי שירצה יקרא, יצפה, מי שלא לא. אבל פה כשאתה הולך ואתה עושה חוג בית עם מצביעים, אז בעצם הם אומרים לך, אם אתה מייצג אותי, אז בוא אני אסביר לך מה, מה חשוב לי. וזה יחס אחר, כי זה חוזה אחר, וזה חוזה. ולך כדעתנית זה היה קשה? לא, זה לא היה קשה, זה היה מדהים. זאת אומרת, התחושה, אבל זה היה חדש. אתה יודע, כאילו, אני לא חוויתי כזה דבר. ואז פתאום זה נתן לי הערכה עמוקה יותר לדמוקרטיה, לשיטה הדמוקרטית, מה זה בעצם להיות נבחר של עם? מה זאת אומרת שאנשים מצביעים לך? ואני מאוד אהבתי את זה. זו החוויה האישית שלי, מבחינה רחבה יותר. אני הייתי איתם בסבב הראשון, כן? ואני הכרתי את נפתלי, הוא היה בן בית אצלי, הכרתי אותו מאז שהוא היה רעלה של נתניהו. לא הייתי אומרת שאנחנו היינו חברים ממש קרובים, אבל היינו מיודדים מאוד. ואני לא העליתי בדעתי שהבן אדם הזה יכול לבגוד בכל מה שהוא התיימר לייצג, כפי שהוא עשה. ואני, החוויה שלי ממנו וגם מאיילת, היא הייתה חוויה מאוד מאכזבת במהלך הקמפיין, שראיתי שבאמת לא היה שם קמפיין אידיאולוגי, שאני גויסתי לשם אידיאולוגיה, אידיאולוגיה שלי. וכמובן כי אני דוברת אנגלית ורצו להביא עוד דוברי אנגלית להצביע לימין החדש, אז זה מן הסתם בסדר. אבל הם סירבו להגן על שטחי C. אני ביקשתי מאוד, הרי אני גרה באפרת ויש לנו פלישה נוראית ליד הכניסה הצפונית של היישוב, של הערבים בסביבה ובנייה בלתי חוקית פראית. וביקשתי שיבואו, הם סירבו לבוא. סירבו לבוא, סירבו לתת לי משאבים לעשות קמפיין שם, סירבו חן אל אחמר, הם לא רצו לעשות שום דבר, כאילו שקשור לאדמות שטחי C שנגזלו על ידי הפלסטינים, לא רצו, רק סיסמאות, רק הכל אישי. אבל את מכירה את כל הביקורת על ממשלות נתניהו, על עידן נתניהו, בנושאים האלה בדיוק, כן? כן, אבל הם ביקרו.
הם היו השופרות החזקים ביותר, כאילו של הביקורת, הרי אנחנו היינו אמורים להיות כמו התחייה, היינו אמורים להיות מפלגה לימינו של הליכוד. והם ביטלו את הכל, והכל היה אישי, ובנט חזק על חמאס, והילד תסדר את בגץ, שהכל שקר, וגם התחלתי להבין שגם כל כביכול הרפורמות שלה, של מערכת המשפט, לא היה כלום, היא העצימה את שי ניצן, ואת הגוורדיה המושחתת הזאת של המשפטנים, יותר מכל שר משפטים אחר, זה בא לידי ביטוי בצורה כל כך פורה עכשיו עם משה סעדה, שהוא חושף את כל הדברים האלו, שקרו בתוך מחש, בתוך משטרת ישראל, עם הגיבוי של שי ניצן, שהם תייחו את אהובי הסנדק ואום אלחירם וכולי, כדי לתפור תיק לנתניהו, כדי שהמשטרה תלך איתו על תפירת התיקים של נתניהו. עכשיו, משה סעדה מעיד שהוא הלך למשרת המשפטים, אחד מהעוזרים הבכירים שלה היה חבר נפש שלו מהילדות, הוא הלך אליה. והיא לא עשתה עם זה כלום, היא לקחה כל מה שהוא אמר לה, כל מה שהוא מספר לנו, הציבור היום, וסיפרה לשי ניצן. מבחינתך, אז אני... מבחינתך, בנט ושקד הם ממש בצד השני, כמו שאומרים? כן, הם נוכלים. כאילו, מה זה נוכל? נוכל זה מישהו שבא למישהו במרמה, מציג את עצמו כדבר אחד, כדי לקבל ממך משהו שהוא רוצה, בעל ערך, ואז הוא משתמש בו. אז זה מה שהם עשו, כן? הם באו לאנשי ימין, כמוני, כן? לצורך העניין. אני אמנם, אני ניתקתי מהם במגע כבר מיד אחרי הסיבוב הראשון, לא בגלל שהבנתי שהם נוכלים, אלא בגלל שהבנתי שהם לא אידיאולוגים, שזה שקר, שהם רקנים, שהם מנוחים, שמה שמעניין את נפתלי בנט והילד שקד, זה נפתלי בנט והילד שקד, וזהו. אז אני לא רציתי... זה טענות מאוד קשות, את לא חושבת שאולי הם האמינו, יכולה לא להסכים, שהממשלה הזאת, זה היה דבר שהיה צריך לעשות בהינתן בכל התנאים, והם הלכו על זה. לא, הם רצו שנפתלי יהיה ראש ממשלה, אני חושבת שלאורך כל הזמן... בשביל מה? בשביל המשכורת? בשביל הכיסא? בשביל ההבטחת אישים? לא, כן. קודם כל, כדי להעיף את הימין. כי מה שאני גיליתי, כשרצתי איתם, אבל לא עשיתי את האחד פלוס אחד שווה שתיים, כי אני לא... הייתי תמימה, כמו כולם. אני הבנתי שלא מעניין אותם שום דבר. אני יצאתי משם עם תחושה, עם אמונה, שאנשים האלו הם אנוכיים. ואגב, בנט הוכיח לי את זה, כשהוא היה שר הביטחון, הוא רץ אחריי, ביקש כל הזמן פגישות, פגישות, פגישות. בסוף אמרתי, טוב, בסדר, באתי למשרד הביטחון, נפגשתי איתו, ביקשתי ממנו דבר אחד. אמרתי, נפתלי, אני לא יודע כמה זמן אתה תהיה שר ביטחון. אבל רק... המנהל האזרחי מסתיר מאז 2008 את הנתונים הדמוגרפיים האמיתיים לגבי הגירת פלסטינים. תביא לי את הנתונים האלו כדי שיהיה. חוקרים אין להם את המידע. אז יום, אתינג, אנחנו לא יכולים לקבל את הנתונים כי הם מסתירים. תביא לי, אתה שר ביטחון, תביא לי את הנתונים האלו. לא הביא. לא הביא. מה, כי הוא מהשמאל מבחינתך, אתה רואה, לא, מכירת הפעילות שלו, אתה לא, מכירת האמירות כן, שלו, אני, אבל זה אמירות. השנים. לא, זה, אבל גם פעילות במשך אמירות. שנים. איזה פעילות? במועצת ישע. מה הוא עשה במועצת ישע? מה הוא עשה במועצת ישע? הוא הביא את מועצת ישע לרוטשילד. מה הוא עשה למען ההתיישבות? איך הוא קידם את ההתיישבות בתור יושב ראש מועצת ישע? זה מה שאני שואלת. כי מה שאני ראיתי... 12 שנים ממשלת הליכוד עשתה הרבה למען ההתיישבות. מה הוא עשה? הוא עשה 5 יחידות מתמטיקה. מה הוא עשה? הוא הביא מפמר לאזרחות מהשמאל הקיצוני, נתן לו עקביות. מה הוא עשה? אתה מדבר על הדברים האידיאולוגיים, איך הוא קידם אותם? מה הילד שקד עשתה מבחינה אידיאולוגית בתור שרת המשפטים? כלום, היא דיברה, אבל בפועל, מה שהם עשו בפועל, המדיניות שלהם בפועל לא הייתה ימנית, אבל הם דיברו כל כך יפה שהם בלבלו אותנו, אבל כשאתה מסתכל על מה שהם עשו בפועל, הם לא עשו כלום, זה העניין. בבחירות הקרובות מבחינתך, זה מה? רק הליכוד יכול? רק הליכוד. יש לך את הציבור הזה, שהצביע ימינה, שאולי כן? אפילו הצביע תקווה חדשה, איזה מענה יהיה לו? כן, ומה חנה לאחמר? איפה הוא עכשיו? ואיפה שטח סי? חנה לאחמר והליכוד, לא, זה לא, לא
סיפור שצריך להתגאות בו. לא, אני לא מתגאה בו בשביל הליכוד, אני שואלת לגבי גדעון. גדעון קיבל בדיוק כמו שנפתלי והילד קיבלו את הקולות של כל כך הרבה ימנים, שהם אמרו שהם מייצגים את הימין האידיאולוגי. ועוד הביאו אחת קרולין גליק כדי להוכיח זאת, כן? אבל גדעון, הוא רץ על שטחי C. הוא רץ על הדבר הזה, צביקה האוזר הקים לו תת ועדה של ועדת החוץ והביטחון על הסיפור של האדמות בשטחי C כדי שיהיה לו על מה לרוץ. הוא רץ על מה הוא עשה בתור שר המשפטים, הוא ישב עם הידיים מתחת לרגליים, לא עשה שום דבר כשבני גנץ פשוט בסיתונאות מוותר בצורה שמסכן מסכנת את כל ההתיישבות הישראלית ביהודה ושומרון, הוא לא עשה כלום, ואחר כך הוא הצטרף למחנה הממלכתי של גנץ. הוא לא עשה כלום. אז הוא קיבל כל עוד, באו אליי אנשים, אמרו, בגלל חאן אל-אחמר, בת שלי גרה בכפר אדומים, אני הצפעתי לגדעון סער. הוא לא עשה כלום. זאב אלקין, הוא מדבר עם כל אנשי מועצת ישע, עם כל הגוש אמונים, והוא מסביר להם איך הם לא עשו כלום. הסכנה הקיומית הרובצת לעבר ההתיישבות ביהודה ושומרון היום גבוהה יותר מאי פעם, הודות לראש המפלגה החדשה שלהם, בני גנץ, והם לא אמרו כלום, כי כל מה שמעניין אותם, כל מה שמעניין אותם, זה שנאת נתניהו. את תסכימי עם האמירה, עם הטענה, שגם נתניהו לא עשה כלום? מה פתאום? אתה מסתכל... טענה שאנחנו שומעים מתוך יהודה ושומרון. אז מה אם... אני לא מבינה את הטענה הזאת, אתה רק רואה את הגידול של האוכלוסייה ביהודה ושומרון בשנים שנתניהו היה ראש הממשלה. אתה רואה תוכנית הריבונות פעם ראשונה שיש לנו תוכנית להכיל ריבונות כלשהי ביהודה ושומרון. דוד אלחייני רצה, איפה? הוא רצה במעלה אדומים. והנה הוא אומר, כל בקעת הירדן, כל ההתיישבות, כל האזור שאנחנו סובלים ממנו, באפרת למשל, וחאן אל-אחמר, שזה חלק מהתחום היישוב של כפר אדומים, הכל היה בריבונות ישראלית, ולא היינו צריכים בגץ אם לא כלום, כי חוק המקרקעין היה חל עליהם, לא היה שם מנהל אזרחי בכלל לעצור אותנו מלהקים עוד כיתות בית ספר ביישובים שלנו, אבל היום גוש אמונים הופך כל יישוב בפני עצמו למובלט. אתה רואה את ההשתלטות של הפלסטינים על השטח החקלאי מחוץ, וגם הכבישים, מחוץ לכל יישוב, אל עזר, אלון שפוט, ראש צורים, הכל כאילו נפרד אחד מהשני. וזה הכל לנגד עינינו מהממשלה הזאת. כשביבי היה ראש ממשלה, הייתה בעיה, יש לנו בעיה ענקית במשילות. ומה בא גנץ? באים החברים שלו מהמטה הכללי הפנאטי שלנו, של השמאלנים, כן, והם אומרים שהדבר הכי חשוב במדינת ישראל זה להעצים את מערכת המשפט, זה לקבע את המצב שמשפטנים שהאיש לא בחר בהם, הם קובעים לנו סדרי בראשית כאן, והם הופכים את המדינה שלנו לפוסט יהודית. וכשאת שומעת שמגדירים את המפלגה הזאת כמרכז? אז מה אני אגיד? בחילה. בחילה, מה זה ממלכתי? מה זה מרכז פה? אין כאן מרכז. אתה רוצה מדינה יהודית? אתה רוצה מדינה לא יהודית? זאת השאלה עכשיו, זה השאלות האלו. התיישבות, איפה התיישבות, הרחבה, אביתר, זה הכל כל כך מיותר, כי הכל עכשיו יושב על לשון המאזניים. אין דבר, אין הכל, הגליל, הנגב, כל יהודה ושומרון, ירושלים, אקו, לוד, הכל עכשיו עומד למבחן, כי אם האנשים האלו ינצחו בבחירות הללו, אם הם ירכיבו ממשלה, אז הממשלה, כפי שאחמד טיבי המשורר ביטא את זה, הממשלה הישראלית-פלסטינית הראשונה תהפוך לממשלה הפוסט-ציונית, הפוסט-ארץ ישראלית, הפוסט-יהודית, הקבועה הראשונה, וזה איך בן אדם בכלל יכול להסתכל על כל מה שעומד על הפרק ולא להבין את גודל השעה, וגם את גודל, אגב, הנוכלות של נפתלי בנט ושל הילד שקד, שהם אפשרו לדבר הזה. לסיום, אני רוצה להתייחס איתך למה שקורה בין ישראל לארצות הברית, כמובן בצל ההסכם המתגבש עם איראן. ארצות הברית נוטשת אותנו? זה אותו דבר. תשמע, זה הכל מכל כל, כן? כי מה התפיסה הזאת שאומרת שאנחנו יכולים לבטל את חצי עם, כן? את אנשי הליכוד, את החרדים וכולי. אנחנו רוצים לבטל את הריבונות.
אנחנו לא רוצים את הריבונות. עכשיו, התפיסה הביטחונית הזאת, שהמשאב הביטחוני החשוב ביותר לעם ישראל, זה התמיכה האמריקנית, זה הגיבוי האמריקני, זה בעצם מה שעומד מאחורי המחלוקת כאן. האם המשאב החשוב ביותר זה הגיבוי האמריקני, או העצמאות והעוצמה הביטחונית של מדינת ישראל? כי מאז שנות ה-70 יש לנו... קודם זה היה חלק, ועכשיו זה הרוב, או כולם, של האליטה המדינית-ביטחונית של מדינת ישראל, שסוברת שהבעיות הקיומיות שלנו הן לאו דווקא שלנו, כי אנחנו נתמכים על ידי האמריקנים, והמשימה שלנו היא לא לבנות את העוצמה ואת היכולת העצמאית לטפל בגרעין האיראני, אלא לשכנע את האמריקנים לטפל בה עבורנו. מעולם, ואני עוקבת אחרי הנושא הגרעין האיראני, מאז שהוא יצא, מאיר דגן סיפר לי על זה, כשאני חזרתי מעיראק ב-2003, אני כתבתי את הכתבה הראשונה על אספהאן ונטז. אז אני, 20 שנה כמעט אני כותבת, 19 שנה אני כותבת על הגרעין האיראני. וכבר מההתחלה, מממשל בוש, עד, קודם כל מממשל של בוש, זה היה ברור שהאמריקנים לא יטפלו בזה. עם אובמה זה היה ברור שהאמריקנים עוברים צד. אז שהם תומכים, הם חושבים שהם יכולים להכיל גרעין איראני, ושישראל היא מפריעה להם, והסונים מפריעים להם. וכשאתה מסתכל על הדבר הזה, ואתה רואה מה הם עשו, מה האמריקאים עשו, מה התפיסה שלהם. הישראלים פה שלא מבינים שאנחנו לבד פה, שכל הזמן, שגנץ כל הזמן חוזר ומדקלם, כאילו שום דבר לא קרה פה, דבר שכל העולם צריך לדאוג, והעולם צריך להתאחד הם לא יתאחדו! הם לא יתאחדו! הם לא איתנו! הם לא יהיו איתנו! אנחנו איתנו! אבל כשאתה פוסל חצי עם, ואתה אומר שזה מכונת רעל, והסתה, וכל הדברים האלו, ואתה שונא אותם, ושנתניהו הוא האיום הכי גדול למדינת ישראל, אז איך אתה יכול לאחד את העם? כי אנחנו היחידים, הפתרונים לעם ישראל הם שלנו. אנחנו נפתור. הבעיות היסודיות, גם כחברה וגם מבחינה משפטית וגם מבחינה ביטחונית, זה הכל בידיים שלנו. אבל הוא לא אומר את זה. הוא אומר שאנחנו הבעיה. אנחנו הבעיה, והוא יפתור את זה בדרכים אחרות של דיכוי העם. טוב, אז מבחינתך הכל קשור. קרן אנגליק, תודה רבה. תודה לך, יוני.